היי hey גאיז, אז לקראת סגירת ערוץ היוטיוב שלי, אני יודעת שאתם רוצות שאני אעלה עוד מלא מדריכי איפור, אז הנה עוד מדריך איפור! אז ככה, אני הכנתי קודם כל את העפאף שלי עם קונסילר, אני אוהבת לעשות את זה כדי לנטרל את כל הגוונים, אצלי רואים ממש את הנימים וכלי דם וורידים וכולי, אז אני אוהבת תמיד להתחיל עם בסיס ככה נקי, ואז אני עוברת לצלליות. אז אתם יכולים לראות איך אני לוקחת את הצלליות הכאות ובעצם בונה את האזור החיצוני, את ה-V החיצוני של העין וכל פעם חוזרת לקונסילר כדי לוודא שמה שקורה בפנים תמיד נורא נקי ומדויק. ועם מברשת שטוחה אני שמה את הצלליות נצנצים בצבע בעיר שאני רוצה במרכז העפעף ושמתי כמובן את ההיילייט, בזווית הפנימית. אני יודעת שאני רצה טיפונת מהר אבל מרגיש לי שכבר <laughs> במשך עשור ראיתם אותי עושה את זה כל כך הרבה פעמים אז הרבה פעמים אני מרגישה שאתם רק צריכות כזה לירות בזריזות עם איזה גוונים עשיתי, מה, אתם יודעים מה אני מבין? פה השתמשתי בקולינג סטיק של ניקי ג'טורלס כבסיס uh, מתחת לעיניים ואם אתם רוצות uh, לראות את הסקירה אז uh, יש לי בערוץ uh, לפני מספר סרטונים, עשיתי סקירה שלמה על המוצרים שלה, um, עשיתי את האייליינר עם טוש ואז uh, לקחתי את המאסקרה הזו של פופה זה ומפ, זה יושב אצלי מלא זמן ותראו מה קרה, זה כאילו פעם ראשונה שפתחתי ותראו מה קרה, ככה המברשת נראית מבפנים, אז לא יודעת, משהו מוזר, וגם הריח היה מוזר, אז הוא לא הוריד לי צבע על הריסים. בקיצור, <laughs> אם אתם קונים מאסקרה, אל תיתנו לזה לשבת שנים במגירה. <laughs> זה פשוט, לא יודעת, כנראה נורא התייבש שם או משהו, למרות שזה היה חדש לחלוטין. That's life. אז לקחתי מאסקרה אחרת! <laughs> Um, ועוד משהו שנורא מעצבן אותי זה זה, האריזות פלסטיק האלה שכאילו אי אפשר להוריד אותה מהמאסקרות, זה ממש מעצבן, אבל בסוף השתמשתי בפינצטה ועשיתי את זה. אוקיי, <laughs> um, okay, אז יש לי מאסקרה ואז אני לוקחת uh, בסיף, בסיס גם של ניקי uh, ושמה אותו על כל הפנים, זה ייתן גלו יפה. Um, תמיד כשאני משתמשת בצלליות שימריות מבריקות או כאות אני אוהבת להתחיל עם העיניים כי ככה שאם משהו נופל לי על הפנים נורא קל לנקות את זה ואז זה לא מלכלך את הקונסילה או את המייקאפ. השתמשתי במייקאפ הזה של רבלון זה הקנדד גלו הוא מאוד יפה אני אוהבת אותו כמו שאתם רואים אבל הגוון טיפונת בהיר לי מדי Um, לקונסילר אני משתמשת בשייפ טייפ של נארז ואני מאוד אוהבת להתחיל עם צלליות כי אז אני יכולה באמת לבוא עם קונסילר ופשוט לנקות את הזוויות מבחוץ זה תמיד גורם להכל לראות נורא, נורא נורא חד וכשעושים איפור שרוצים שהוא יראה דרמטי אז זה ממש נותן לזה את הפיניש היפה זאת אומרת שאתם רואים האייליינר נראה נורא נורא, נורא נקי ומשוך אני משלימה את הפנים עם עוד קונסילר להערות וכמובן הצללות עם הסטיק הזה של מייקאפ פיימריו בטח נמאס לכם כבר לראות את המוצר הזה עם הסטיק הזה של קליניק, אתם רואים שהגוון הוא קצת יותר חמים זאת אומרת קצת יותר קטמטם אז אני שמה את זה יותר גבוה לא להצללה אלא יותר כמשזף כדי לתת לי קצת צבע בפנים ועשיתי את זה בגלל שהמייקאפ אמרתי לכם הוא קצת בהיר לי מדי אז לפעמים אם משתמשים בברונזר שהוא קצת קטמטם זה כזה מכה את הפנים ואז אפשר, uh, מה שנקרא, to get away with it, אפילו עם המייקאפ בהיר מדי. עושה הצללות אף, כמו תמיד, אני מאוד אוהבת את הצללות אף על עצמי, ואז אני מדביקה את הריסים. המון זמן לא הדבקתי ריסים, כי באמת אני לא ממש צריכה, אבל אם רוצים באמת שאיפור ייראה הכי כאילו דרמטי, הכי לערב, וזה, תמיד ריסים יעשה את זה, תראו מה זה על כל הפרצוף, אבל לא נורא אפשר להתמודד עם אם פשוט לוקחים עוד קצת צלליות ומכסים את זה, you know, again. ואז עם טיפה אייליינר גם ניקיתי כאילו את, ה, את הריסים מלמעלה, השחררתי אותם שוב, וזהו. עם הפלטת, זה נו בריינר, אני מחממת, עושה סומק, גם זה ראיתם אין ספור פעמים, אבל טריק, שאם אתם עוקבים שנים, אתם יודעים, אני אוהבת לעשות, זה לקחת טיפה מהסומק ולטשטש את זה גם סביב העין, וזה מאוד מאוד מחבר את הצלליות למה שקורה בשאר הפנים. ופה בחרתי לקחת טיפה מהסומק, עם מברשת קטנטנה, ולתחום את הזווית, את בעצם הקו התחתון של העיניים ואתם יכולים לראות איך זה נותן פשוט עוד משהו מיוחד ומעניין ללו כיפור קצת אה, מפתיע גם כי בדרך כלל לא רואים אנשים שמים אדום סביב העיניים כי אנשים מפחדים שזה יגרום לנו לראות חולות או משהו כזה, אבל אם עושים את זה נכון, זה יכול לראות מהמם. Uh, לשפתיים אני משתמשת בוויקטוריה, שזה בערך הגוון אהוב עליי בשביל, כאילו, בעונות uh, של סתיו וחורף. גם בקיץ כמובן אפשר להשתמש בזה, אבל אני אחת שמאוד אוהבת להיצמד כזה לדברים עונתיים. אז זה הלוק um, מבחינת שיער, um, צילמתי את זה מזמן, שהפוני שלי עוד היה ממש ממש פוני. אז uh, אתם רואים ככה זה היה עם הפוני, אני שמחה לבשר שהפוני ירח וכבר לא נראה ככה, אבל הנה הלוק הגמור עם מה אתם לעשות לייק, וכמובן uh, נשיקות, נתראה בסרטון הבא. ביי בי גייס, ביי.